קומונת כפר ריפצ'ית מציגה שיר חשיפת קומונות. בכפר הריף ישנה קומונה שאיטית ואחרונה. בכפר הריף נחגוג כל רגע ונאכל כל השנה. עכברים ואפרוחים, ארנב בוגר ודגי זהב קטנים. עכברים ואפרוחים, ארנב בוגר ודגי זהב קטנים. שבוע מתחיל ואני מאחר, שאני במחולות עם מגד נודר. שלישי בליווי עם ים המלווה, או שי או תואם, מה כבר קרה? הסניפים הכי טובים בנון הריף ותימורים. רגע, מה? לסגולה עוברים? מה? עוברים לסגולה? ברביעי צפית כולם זמני קהילה הכי מושלם. בחמישי קמים מוקדם למקווה לא נמאס אף פעם. חוזר לסניף ומתאהב, חוזר לקומונה מתלהב, ושוב חוזרים לפזמון שכב"ג הריף אוהבים המון. בכפר הריף ישנה קומונה של 5 או 4 במלחמה. מיד ברחתי בין אזעקה לאזעקה. הולכים למטבח ומה רואים? את גביס מבשל מאכלים. אלה שומר דם, שלי עושה קולות ותהל מגלגלת עיניים לבנות. ברגע זה לא פרט, יואב אני לא זוכר, ארוחות טעימות, משפחות מאמצות, הקומונה קטנה ואין מה לעשות. יואב, זה לא בן אדם. שוב המזגן, מתקלקל, רואה עכבר, לא מעכל. הקומונה נשברת, זהירות מסוכן, בשביל מה יש את הספדן? הולך לרב שיווק בכל שעה, או ברקר או עשאי מניה, ושוב חוזרים לפזמון שכב"ג הריף אוהבים המון. בכפר הריף ישנה קומונה שאיטית ואחרונה. בכפר הריף נחגוג כל רגע ונאכל כל השנה. בכפר הריף מודה על כולם, על קהילה כל כך טובה. 36 איזה קומונה, מאחלים בהצלחה. אליה, דלת! גבי שקולה 11. You go girls. שלי, אל תספרי את המטבח. תהל, תדליקי את האור. ביי ביי.